פסטיגל שנת, אתה יודע, זה... שנת 50. איזה שיר אתה רוצה להגיד? מה אתה אוהב? עם ספר. עם ספר, בבקשה. אה, שיר עם ספר? לא יודע, יש לך שיר? תן לנו שיר, שיר אחר, שיר במולדת אולי, שיר של איזה חג. שיר במולדת. יש לך כזה משהו במולדת? איזה שיר אתה אוהב שיר במולדת? היום כזה? כן, היום יום הולדת. שבת. שבת? אז למה לא כל יום שבת? כן. השיר הכי אוהב, שתהיה עכשיו, בימים אלה הכי אוהב את השיר פטיש מסמר. פטיש מסמר. מה לי פטיש מסמר? אה, אוקיי, שלוש, ארבע, ו... מה זה? מה, זה מצוין, איפה אתה יודעת לגן ככה? מה זה, זה חליל, מה בעיה? תראה אותה. זה לא ניגנתי כלום אבל. הנה, אולי זה... קשה להצעת כישרונות, אומר, הנה... מי זה? יופי, ניצח עלינו. רגע, אני אענה.